גייז, מה קורה? אז כמו שהבטחתי, היום אני הולכת לספר לכם למה אני בוחרת לא לקנות שום דבר או לא להזמין שום דבר מהמותג קיילי סקין. מוצרי הטיפוח של קיילי ג'נר, בטוח שמעתם על זה מכל מקום אפשרי. האמת, אני חייבת להגיד לכם, אני לא כל כך רציתי לדבר עליהם או לסקר אותם, הם לא כל כך עניינו אותי מההתחלה שראיתי אותם, אבל בגלל שאני מקבלת המון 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 שאלות על מה דעתי או אם אני יכולה לעשות סקירה, אז אמרתי אולי אני אעשה פשוט סרטון שאני מסבירה לכם למה אני בוחרת לא לקנות אותם, ובעיניי זו כאילו הסקירה שאני יכולה לתת הכי טובה של למה בעיניי הם אפילו לא שווים את הכסף שלי לקנות אותם בשביל לסקר אותם, כי אני די יודעת מראש מה אני לא הולכת לאהוב בהם. למרות שכן יש לי כזה איזה מוצר אחד או שניים שקצת יותר מסקרנים, אז כן, אם אתם רוצים לדעת את כל מה שיש לי להגיד על קיילי סקין מבלי שניסיתי אותם, זה חשוב להדגיש כי זה לא סקירה מלאה כי באמת לא ניסיתי אותם, תמשיכו לצפות. די כל המוצרים של קיילי סלאש KKW או כל מה שניסיתי כזה קרדשיאן לא כל כך אהבתי, בוא נגיד את האמת. כל פעם כזה נורא רציתי ונורא ניסיתי, אבל זה אף פעם לא מאוד מאוד הצליח אצלי. כשראיתי שקיילי ג'נר, שהיא בת כאילו 21-2, צעירה, סופר צעירה, מוציאה מותג טיפוח, או ליין טיפוח יותר נכון, תחושת בטן שלי היה שאני גם לזה לא כל כך התחבר. אני חייבת להגיד שאני מאוד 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 אהבתי את העיצוב, יש בזה משהו נורא נורא פן, אבל הוורוד הזה והסופט טאץ' שרואים שיש על האריזות וכל הגרפיקה המאוד מאוד פשוטה היא מאוד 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 טרנדית, וזה כאילו גם מרגיש לי קצת שזה מכוון לקהל צעיר, שזה די הגיוני כי כאילו היא צעירה, אז לא חושבת שהיא תעשה ליין טיפוח שמכוון לנשים בגילי, שאני בת 33. מצד שני, אם הליין הזה באמת מיועד לבנות צעירות, אז יש לי הרבה מה להגיד על המוצרים האלה, כי יש הרבה מוצרים שפשוט לא הייתי ממליצה בכלל לבנות צעירות, ושבאמת לא הייתי ממליצה גם לנשים בוגרות יותר. אז בואו נתחיל עם הדבר הראשון שגורף כאילו בליין הזה, הדבר שמאוד מאוד חסר לי, ואני לא הראשונה להגיד את זה, ראיתי הרבה אנשים גם אומרים את זה וזה בהחלט נכון, אין כאן שום דבר שמקדם מהשמש, בעייתי מבחינתי, במיוחד בגלל שקיילי אומרת בעצמה שהיא שמה את הקרם לחוט לצורך העניין, וזה הבסיס המושלם שלה לאיפור, ואז היא ממשיכה עם האיפור שלה, זה אומר שהיא לא מוגנת מהשמש כל יום. קצת קשה לי להאמין, אני חייבת להגיד, שמישהי עם מודעות כמו של קיילי, כי אני מניחה שכבר יש לה סופר סופר מודעות שהיא פשוט מזניחה לגמרי את עניין הגנה מהשמש, אז קצת קשה לי להאמין שזה באמת השגרה שלה. הסרטונים שהם עשו, אני חייבת להגיד גם, אני לא יודעת להסביר, זה קצת לא אמין. משהו באיך שהיא מעבירה את זה, זה כאילו לא אמין. כן, I love it, I have to use it, this is my favorite. משהו במסר שם לא מרגיש לי אמין, אני חייבת להגיד שאני לא באמת חושבת, ושוב, יכול להיות שאני טועה, ואני לא מכירה את קיילי, ואני ממש לא רוצה שזה יהיה כזה bashing on קיילי, כי אני, ברמת העיקרון, אני מאוד אוהבת את קיילי כאישה שבאמת הצליחה להצליח בגדול, ואני מאוד מעריצה אותה בפן הזה, כאילו, לגילה כמה היא שווה, זה מטורף. אבל מרגיש לי שאין סיכוי שעם התקציב שיש לה, עם הידע שיש לה, אפשרויות שיש לה, שכאילו הקוסמטיקאיות הכי טובות בעולם, כאילו, מגיעות אליה הביתה לעשות לה טיפולים בערך כל יום, אין סיכוי שזה באמת המוצרים שהיא משתמשת בהם, כאילו, no way. אחלה מוצרים להרוויח הרבה כסף על קהל צעיר, אבל בואו נתחיל מוצר מוצר ואני אגיד לכם מה יש לי להגיד על כל אחד. יש את הסבון פנים, את ה-foaming face wash, הוא עולה $24, מחיר סביר, יקר, כאילו זה הריינג' שהייתי מניחה שהמוצרים שלה יעלו, זה לא יקר מדי, מצד שני זה לא מותג פארם, אז מרגיש לי בסדר, הגיוני, אבל אין פה שום דבר מיוחד. אז $24 לפומינג פייס ווש, שאין בו באמת שום דבר מיוחד, חוץ מביסום, שזה משהו שמאוד מאוד מגרה את האור ועלול לעשות הרבה הרבה גירוי. יצא לי לראות סרטון של ג'פרי סטאר ושיין דוסן מנסים את המוצרים של קיילי סקין, ואני חייבת להגיד שלקחתי את הכל שם קצת בערבון מוגבל, כי זה הרגיש לי כאילו הם פשוט נורא לא אוהבים אותה, והם באו מראש עם דעה של כאילו אני לא הולך לאהוב שום דבר. לקחתי את הכל בערבון מוגבל וכאילו קראתי את המרכיבים וכאלה וחקרתי את המוצרים קצת יותר בעצמי. אבל בסרטון הזה, אם אני לא טועה, שיין דוסן שטף את הפנים שלו עם
סבון וטען ששורף לו. זה משהו שעלול באמת לקרות אם יש הרבה ביסום בסבון. ואז ג'פרי גם טען שהוא ממש מריח ושהוא מרגיש את הביסום והוא היה מעדיף את זה ללא הביסום. אז יש הרבה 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 מוצרים בשוק עם ביסום. ביסום זה מן הדברים האלה שהם מצד אחד הם עלולים לעשות נזק אטומי לאור, אם יש לך אור רגיש לזה. יש אנשים שכל החיים שלהם משתמשים במוצרים שיש בהם ביסום והם חושבים שזה לא עושה להם נזק. זה שלא מרגישים את הנזק זה גם לא אומר שזה לא עושה את הנזק, ואנחנו עלולים לפתח רגישות לביסום במשך הזמן, גם אם שנים השתמשנו וזה אף פעם לא עשה לנו בעיה. אז זה באמת הדבר הבאמת בעייתי מבחינתי כאילו בסבון הזה. מעבר לזה, הסבון מאוד מאוד בסיסי, כאילו אין לי יותר מה להגיד עליו, ולכן הוא לא מרגיש לי כל כך מיוחד שבשביל 24 דולר אני אזמין אותו מחול, כאילו, you know what I mean? במיוחד שיש לי סבונים שאני פשוט נורא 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 אוהבת. אני מעדיפה סבונים שאו שהם סופר סופר עדינים על האור ואין להם ביסום, או שיש להם כבר מרכיבים שמיוחדים, כמו חומצה גליקולית שלפעמים יש בפנים, או כל מיני דברים אחרים, you know what I mean? הדבר הבא זה הקרם לחוט, שהוא גם הוא עולה 24 דולר, שוב, מחיר נשמע לי כזה, כאילו שמעתי ברשת שכולם טוענים שזה נורא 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 יקר, מרגיש לי שבחינת המחיר נטו זה מרגיש לי כאילו סביר, 100 שקלים פחות או יותר לקרם לחוט של קיילי ג'נר מרגיש לי סביר, אם לוקחים בחשבון את כל עניין השיווק ומיתוג וכל הדבר הזה שקורה מסביבו, אבל יחסית למרכיבים הוא גם מאוד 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 בסיסי, אז אם אנחנו נשווה אותו לכמות ולמרכיבים הוא לא כזה זול, יש בו חומרים טובים אך בסיסיים כמו חמת שע, כמו אוט אקסטרקט, שיבולת שועל? נראה לי שיבולת שועל זה אוט. בקיצור, מרכיב טוב, אבל לא מרכיב כל כך יקר ולא כל כך מיוחד. אין בזה איזה חומצה הילורונית, אין פה שום דבר באמת חדשני, מהפכני, שבא ואומר, הנה, זה הסי שלי, זה האינפוט שלי, אני רוצה לעשות משהו בעולם הטיפוח, זה כזה, עוד קרם לחוט. אוקיי. מה שכן, הם כן טוענים על הקרם לחוט שהוא ללא ריח, fragrance free, אבל גם את זה צריך כזה עם כוכבית. כשקראתי את המרכיבים ראיתי שיש שם orange peel oil, תמצית של שמן של קליפת, קשה לי לתרגם בראש, קליפת תפוז, שבפן הזה הוא משמש כמרכיב ביסום, והוא גם עלול לעשות גירוי למי שיש לו רגישות לדברים של ביסום. אז זה לא לגמרי fragrance free, כאילו, אז גם כזה כוכבית. המוצר הבא זה באמת מוצר שאני לא חושבת שאני צריכה להרחיב, כי כל העולם שעשה סקירה על קיילי סקין דיבר על כמה זה פשוט מטומטם שהיא הוציאה את המוצר הזה, זה הוולנאט פייס סקראב, הפילינג המכני עם הקליפה של האגוזי מלך שעולה 22 דולר, זה משהו מאוד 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 ישן במחשבה, זה מאוד 90s, אני שהיה לי אקנה וגרתי בקנדה הייתי משתמשת באפריקוט סקראב של סיינט אייבס, בטח שמעתם הרבה אנשים כזה עושים השוואה בינו ובין זה, שניהם פשוט לא טובים בכלל לאור, לאקנה שלי זה היה נורא נורא נורא. יש מוצרים שיש להם וולנאטס וכאלה כאילו שעל הגוף, או נגיד איפה אני משתמשת בוולנאט סקראב, לג'ו מלון יש אחד ממש טוב שהוא מאוד מאוד אגרסיבי, נגיד על כפות הרגליים, אני משפשפת את ה, באמת את האור הקשה מכפות הרגליים עם זה. על הפנים? Hell no! זה פשוט כל כך כל כך פוצע את האור, כל כך מגרה את האור. אני דיברתי אין ספור פעמים על כמה זה פשוט נורא לשפשף את האור עם פילינג אגרסיבי, במיוחד כמו אגוזי מלך, וולנאטס, שכל החתיכות הקטנות שיש בתוך זה, זה ממש ממש חד וממש פוצע את האור, אז זה מוצר שהייתי אומרת לכם פשוט לא, כאילו שלא יגע לכם בפנים ברמה כזאת, אז hell no. יש להם גם את הוונילה מילק טונר שאין בו מילק, אז לא הבנתי למה היא קוראת לו מילק. הוונילה מילק טונר עולה גם הוא 22 דולר, גם פה אין שום דבר באמת באמת מיוחד. אני כן יכולה להגיד שלטובתו אין בו אלכוהול, אז כי באמת היסטורית מי פנים, בוא רגע נעשה כזה כוכבית ונדבר עכשיו על מי פנים. מי פנים זה די דבר מיותר, אלא אם כן אתם משתמשים במי פנים ייעודי שיש בו חומצות, נגיד מי פנים שיש בו חומצה גליקולית או כל מיני דברים כאלה
שכאילו הוא אמור להשלים משהו לשגרת הטיפוח שלך. פעם היו משתמשים בטונרס, במי פנים, כדי, אחרי שהסבון פנים היה מוציא את רמת ה-pH, כאילו הוא הורס את רמת ה-pH בפנים, כי הוא היה מייבש. אז אחר כך היינו באים עם טונר שהיה בו אלכוהול, והוא היה מאזן את רמת ה-pH עוד פעם. כאילו היה לזה איזשהו שימוש פעם. היום באמת לא צריך את זה, כי אנחנו פשוט מודעים לזה שעדיף לא להשתמש בסבונים שמייבשים את האור ומפרים לאיזון של pH באור. ולכן טונרים באופן כללי זה המוצר הכי מיותר, הכי מיותר שיש. אני יכולה להגיד שלצורך העניין חברה שלי, שהיא פשוט לא מצליחה להשתחרר מזה, אני כל הזמן אומרת לה, את לא צריכה מי פנים. היא אומרת לי, לא, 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 אני חייבת, איזה מי פנים אני שמה? אני חייבת, כי זה נהיה כזה עניין של הרגל, אני לא מרגישה שהפנים שלי נקיות אם אני לא משתמשת בזה. זה, יש בזה כאילו בעייתיות, זה פשוט הרגל, את לא באמת צריכה את זה. אבל anyways, הטונר הזה הוא ללא אלכוהול, שזה דבר טוב, כן יש לו ביסום, שזה דבר רע, וכן מה שיש לי להגיד מבחינת מרכיבים, אז יש כאן שמנים טובים, שמן אבוקדו, שמן חוכובה, שמן קיק, שזה דברים שעל פניו הם טובים, טובים לאור, אבל כשמקבלים אותם אך ורק בכאילו מים ושמנים, אז אין פה מרכיבים שבאמת מלחכים את האור, השמנים האלה הם יותר מרקחים את האור, הם לא נותנים באמת לחות אמיתית שמצליחה כאילו לחדור לאור, זה לא באמת מוסיף משהו לשגרת הטיפוח. הוא נותן עניין של איזשהו ברק יפה, כי שמנים עושים את זה, אבל גם ברמת העיקרון, אם אנחנו שמים שמן, זה אמור להגיע בסוף, מעל הכל, ולא מתחת לקרם הלחות. You know what I mean? אם שמים משהו שיש בו שמן, שמנים, אז הוא כאילו סותם כזה תנוגבוביות, ואם אני באה עם קרם לחות מעל זה, הוא לא באמת יצליח לחדור. אז כל המוצר הזה פשוט מרגיש לי נורא נורא מיותר. הוא לא רע, הוא פשוט כל כך מיותר. אז $22 שאני לא הולכת לבזבז. אחר כך יש לה מגבונים להסרת הטיפור, שעל פניו גם פה אין שום דבר רע, אין לי שום דבר רע להגיד עליהם, הם מאוד מאוד בסיסיים, אין בהם איזשהו משהו חדשני. אני יכולה להגיד בתור מישהי שיש לי מגבונים להסרת טיפור במותג שלי, אני רציתי לעשות מגבונים ממשהו חדשני, שזה בעצם הפחם הפעיל שיש במגבונים שלי, שלה באמת נורא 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 בסיסיים, והמחיר פשוט לא מוצדק, כאילו $10 למגבונים להסרת טיפור זה 40 שקלים, אפילו קצת יותר, מרגיש לי באמת מיותר לגמרי, כי הם, לפחות גם ממה ששמעתי שאנשים אחרים שניסו אותם, הם לא ממש מסירים כל כך טוב את האיפור, אז מרגיש לי הכי מיותר, במיוחד כאילו שיש לכם מגבונים של AWB מייקאפ בחצי מהמחיר. שני מוצרים שאני חושבת שהם הכי טובים בליין, אם יש משהו שקצת היה נגיד מסקרן אותי, זה שני המוצרים האלו, זה אחד, זה הקרם עיניים שלה, שהקרם עיניים הוא ל-$20, שבעיניי זה מחיר מעולה לקרם עיניים. כאן באמת יש מרכיבים טובים, כאן באמת יש מרכיבים שהם לחויות, יש כאן גם את עניין חמת השעה, שהוא מאוד מאוד סבבה באזור העיניים, הוא מאוד מאוד לחוטי ועשיר, והוא לא עושה בעיות או משהו כזה, אבל גם יש כאן כאילו תה ירוק, שיש בו דברים אנטי-אוקסידנטיים ודברים מרגיעים, דווקא אם יש משהו שהייתי מסוכנת לנסות זה, אבל אני לא אעשה הזמנה שלמה רק בשביל קרם עיניים, במיוחד שיש לי קרם עיניים של דרמולוג'יקה שאני מאוהבת בו. המוצר השני זה הסרום של ויטמין C שלה. הסרום הוא $28, שאם הסרום הזה מצוין, זה מחיר מצוין, כי סרום עם ויטמין C זה לא דבר זול. אני נוטה לחשוב אבל שכנראה שלא, ועכשיו אני אסביר למה. ויטמין C זה משהו שבאמת מתחמצן מאוד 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 בקלות, ובשביל שהוא לא יתחמצן צריך כאילו טכנולוגיות סופר סופר מתקדמות, ולכן בדרך כלל סרומים שהם של ויטמין C הם הרבה יותר יקרות, כי יש שם הרבה יותר טכנולוגיה ודברים מאחורי זה. ויטמין C, לכל מי שלא יודע, ולמה זה כל כך טרנדי שכולם עכשיו משתמשים בסרומים לויטמין C, זה כי ויטמין C באמת עוזר להילחם בנזק של ה-UV מהשמש, הנזקי השמש, בעיקר בפיגמנטציה, הוא עוזר לדכא את היצירה של המלנין באור, והוא עושה brightening, כאילו זוהר, ולכן הרבה אנשים מאוד אוהבים אותו.
אבל יש עם ויטמין C שתי בעיות, אחד כמו שאמרתי זה שהוא מתחמצן, ומאוד קשה למצוא איזשהו דרך לשים אותו שהוא לא יתחמצן, ושתיים זה עניין של חדירה לאור, רוב הסרומים הם משולבים עם סקורביק אסיד, זה סוג של ויטמין C שבעצם הדרך שהוא חודר זה עם מים וכאילו water soluble מה שנקרא, והוא פחות חודר, והיום יש מגמה שבאמת לעבור לדברים שהם lipid soluble, זאת אומרת שזה מעורבב עם שמנים ואז המולקולה באמת מצליחה לחדור לשכבות של האור. דווקא הסרום הזה כן מעניין אותי בגלל שהסוג ויטמין C כאן זה באמת ה-tetrahexyl ascorbate שזה ה-lipid soluble vitamin C. זאת אומרת, הסוג ויטמין C כאן זה הסוג שהוא יכול לחדור דרך השמנים. וואו, זה מה זה מסובך, אבל בגדול הוא יכול לחדור יותר טוב לאור, זה כאילו הבוטום ליין של מה שצריך לדעת, לכן כאן זה מסקרן אותי. העניין אבל של החמצון מאוד מעניין אותי, אם באמת הפורמולה כאן מצליחה לא להתחמצן שזה מגיע לאור, ולכן אני לא יודעת, כאילו אם מישהי ניסתה את זה, אם היא יודעת, אם זה הופך ישר לנורא נורא כתום אז הוא יותר מתחמצן, אז אם ניסיתם את זה תגידו לי בתגובות מה דעתכם, אם אולי ראיתם שינוי, אם אתם מרוצים מזה, ובלי קשר אם ניסיתם משהו מהמותג של קיילי סקין, או אם יש לכם איזשהו דעה, אני אשמח לשמוע את זה בתגובות למטה. בגדול, הסיבה שאני לא מזמינה שום דבר זה כי אין פה משהו שנורא נורא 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 מסקרן אותי, זה לא שאני חושבת שרוב המוצרים פה גרועים, חוץ מהוולנט סקראב שזה כאילו גרוע, אבל כל השאר באמת שום דבר פה לא גרוע, אבל שום דבר לא וואו ומרגש אותי מעבר, ושום דבר פה לא באמת חדשני, ואני מעדיפה בטיפוח שלי להסתמך על מותגים שהם קוסמטיקה מקצועית, ואני יודעת שיש הרבה מחקר שעומד מאחוריהם, זאת אני. אז זה יהיה הכל להפעם, ואני רק אזכיר לכם במקרה ולא ידעתם, זאת תהיה הפעם האחרונה שתראו אותי מאופרת לעוד הרבה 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 זמן, כי אני עושה כרגע את ה-No Makeup for One Month Challenge, אני עושה אתגר חודש ללא איפור, ותוכלו לעקוב אחרי כל זה וכל החוויות שלי וכל התחושות שלי בערוץ Behind the Backsheets, בערוץ השני שלי. אז אם אתם עוד לא מנויים ל-Behind the Backsheets, אני אשאיר גם לינק למטה, ותוכלו גם לעקוב אחריי באינסטגרם, בסטוריז, אני בטח יעלה מלא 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 תמונות שלי ללא איפור. אנחנו נחזור לכאן, כאילו, אנחנו נחזור לכאן ביום ראשון עם סרטון הבא, אבל אנחנו נחזור בסוף החודש ואני אספר לכם איך היה לי חודש שלם ללא איפור. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye!